קצת את האלכוהול. קצת קריבה, זה כבר יבש. אלכוהול, רגיל, תקני רגיל, 70%. לא, אל תקני את הטבור וכל הסיפור. זה מייקר וזה לוקח יותר זמן. תקני אלכוהול רגיל של מחוז של לייף או משהו. רגע את החגיגי שלנו. זה החגיגי. להשתפשף קצת. בני 6 כבר מתלבשים לבד, לא? כן. עכשיו יהיה להם בקבוצה. יהיה איתם בקבוצה. בסוף כדורגל. שכחתי את המתן בחדר. כל מקרה יצא לחזור, לא? כן, זה נעדה. שלבוא רופא, שיראה פוסקים. הוא יבוא, הוא יראה עכשיו. היום הוא עשה 4, נכון? כן, כן, בבוקר. לחצי כל יום, נכון? רצוי. כן, רצוי. תשמעי, אם אין לך כוח, ואת רואה שהוא לא עובד הרי במזיע כל כך. אם גם יהיה. ימים קרים במיוחד. כן, בדיוק, אז את יכולה יום כן, בדיוק. יום לא יום, יום כן, יום לא. את גם ניתוח, את גם צריכה להתחשש ככה. אני בשעת עוני. בעיקר זמן, זה לא פשוט לגוף. נועם. וגם תאומים היית ניתוח? כן. הייתה גם הרדמה בעיניים. ועכשיו ספינלית? לא, גם? גם עכשיו ואז? אני מותשת. תשמעי, זה לא פשוט לגוף. אתה רוצה לתת לי יד? מה אתה אומר? אני יכולה לקבל איזה שתי פטמות כאלה בינתיים שהוא רגיל אליהם עד שאני בטח, מתקדם. אני אתן לך הרבה. אנחנו צריכים בבוק יותר מרתת לו, הוא כבר צריך לאכול עליהם. אני לא אספיק לישון עכשיו. לא, הם בסדר היום. בסדר גמור. אבל בהתחלה זה... שבוע 32, מוקדם ילד. לא רצו לשבת לך בבית. רצו לצאת. מה יש לך להגיד? מה אני יכולה להגיד? אין לי מה להגיד. זה כאילו לא נתפס. שיהיה דבר שלישי? כן, זה ייקח זמן. לא נוכל לדעתנו. זה לוקח זמן עד שמתקדמים. לא, הוצאתי. אל תצלם אותי. טוב. צלמת נועם. נכנס הביתה פעם ראשונה. לא, חם לו, מסכן. אדום כמו עגבניה. חייבים לתת לו לשתות. מה לא, אסור לתת לו מים. אלון, עקוב על העיניים שלו. יסדר לה. שאמא שלך תרגע. שלום נועם, ברוכה הבאה. ברוכה הבאה. מה ברוכה? ברוך. איזה הפלני, אלוהים. ברוך הבא לרחוב הנורית. קומה 9, דירה 35. טוב, תערוך את הכל. אתה ברוכה הבאה להוריד? אני כבר לא מופסת. אסתר, מה העניינים? בסדר, מה? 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 מה?
בישלנו אותו באוטו. כן, אבל בבית ככה נעים. יואו, היית כמו איתי שבאת אותו. עכשיו... איתי, מה אתה אומר? בסדר. מה בסדר? תגיד למצלמה. מה אתה אומר על אח שלך? בסדר. כן, מה עושים לו? אמבטיה. אמא שלי קטן וחם. איך עושים לו אמבטיה? נעים לך? כן, הוא לא מתלונן, זה בסדר. נעים לך? יש לו נקודות בפנים. מה זה הנקודות האלה? מה? זהו, הבולבול נקי. איך לחץ לו את זה? מה זאת אומרת איך? הוא בצ'כי. אבא, מה זה בפונקציה שלו שחור? זה חבל הטבור. הוא עוד מעט צריך ליפול. אלון, תפרוס את המגבת. איתי, תן לאבא את המגבת, קר לו. יאללה.